הדרך מקשגר עזבנו עכשיו ליד המדבר, ואנחנו נמצאים עכשיו לבור של המדבר עצמו, ונתחיל לטפס את גבעון הרים. רואים פה את הערים הצבעונים של הרי תמיד. זה המועדות של הרי פמיר. הערים הצבעוניים. ההר שעשה את הבלגן זה ההר שנפל. ההר שנפל. ההר הזה נקרא בשם גז. אל תשכח שהוא חסום למעלה בשני סכרים גדולים. ואל תשכח גם שאנחנו כבר בשיא, בסוף עונת ההפשרה. אנחנו בהפסקת פיפי בעלייה להרים, ופה הסינים בונים כביש חדש שבספטמבר הוא יהיה גמור. הכביש הזה בעיקרון כביש שמוביל לפקיסטן. זה הדיונה שהייתה שופכת את המדחול לתוך העמק כאן עד שהיה פה אגם. הדרך הגבוהה בעיקרון איפה שהמים עכשיו. זה שפך של חול. סימן כזו לא יהיה. אנחנו, מה שאנחנו רואים היום זה רק את השריד האחרון הקטן שנשאר מהקלקול, ממה שהיה פעם. אנחנו תכף נעלה במעבר בפס ואני אראה לכם בדרך איך אפשר לראות את כל מה שהיה פעם הקלקול. זה אגם קרחוני מאוד מאוד גדול שהלך וכמובן התייבש, כי כמות המים שבאו מהקרחונים הייתה גדולה, אבל עכשיו כבר יש פחות קרחונים. כל טוב. היורטות האלה במקור, היו יורטות שעשו אותם תיירים. אנחנו מגובה של 3,400 משהו כזה. כל העמק הוא מלא חיות, כל הנקודות האלה. באגם קרקול. ופה אפשר לראות את ההתכנסות של הדרים לקראת החורף. כל העמק מלא. הנה איך הוא רואה, עם אופנוע הוא מריץ את היאק. יציאת פיפי.
כזה דבר? כן, מינוס 3 כוכבים, אני חושב שהוא מינוס 4, אבל לא חשוב, אני לא מתעסק בדירוג של מלון. אם אתם לא תלכו לפי הטכניקה, גורלכם יהיה רב אמר, אתם תרוצו לי. אתה שלומים. אתם באים, אתם עושים מה שאתם עושים, בלופ, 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 אם צריך, ואחרי זה, אבל הכל בתשלומים, על כל שני וישים אתם מורידים. Welcome to Tashkogan. זה שהיה אמור להיות לכל התיירים, המיליון תיירים שיבואו, תיירים לא הגיעו, הדבר הזה עדיין עומד. זה גם תראו ברחוב ליד המלון שלכם, פתאום הולכים אנשים עם פרות. את הכביש הזה בנו הסינים כדי לעשות רושם על הפקיסטנים שמגיעים לפה, שזה הרושם הראשון שלהם מסין. באמצע כביש, ארבעה נתיבים. פשוט לטנק ואני שבי אחרוך. שעה 8 בערב בתשגר, זה הכיכר המרכזית עם הסמל של הנשר. אתמול בלילה ירד שרק על ההרים, אז קוראים לו שרק טרה. זה כנראה בית המפלגה וסידרו את החזית שתהיה יפה. זה המלון שלנו בתשקוגן. קראון אין, ובחוץ הוא נראה 5 כוכבים, נראה איך בפני. אני חוזר בחזרה, חוזר אחריי. תקנה. זה המלון?